אני פונה מעומק הלב לידידיי, למכריי ולכל עמך בית ישראל, רחמנים וגומלי חסדים, להיות לעזר לאחד מתלמידיי היקרים והחשובים והאהובים, איש יקר ונפלא, שוודאי היה מעדיף להיות בין הנותנים ולא בין המקבלים. אדם מלא חסד שיוצא מגדרו כל יום ויום לעזור לאנשים בכל דבר שהוא יכול. והוא נקלע למצב כלכלי נורא, מצוקה כלכלית שאוכלת כל חלקה טובה. הסיפור התחיל לפני כ-20 שנה בתאונת אופנוע שבו הוא נפצע קשה. ועקב הפציעה העסק שלו הידרדר עד שהוא נאלץ לסגור את העסק תוך כדי צבירת חובות כבדים. הוא ואשתו, שהיא רופאה, עשו מאמץ הירואי, מאמץ כביר, לא להיות לנטל, ולא ליפול לא על הציבור ולא על המשפחה. משתדלים בכל דרך להתפרנס, מצטמצמים רק לצרכים הבסיסיים ביותר. נאלצו למכור את הבית שלהם, ועדיין נטל חובות כבד רובץ עליהם. במצב הכלכלי הקשה הזה מאיים על הבית. ולכן אני פונה מעומק הלב לאנשי החסד ולכל אחד באשר הוא. זו מצווה גדולה ועצומה להציל אדם יקר שביקרים ולהציל משפחה. מאז השבר הכלכלי הגדול חיתנו 3 ילדים, לדאבון לב גם הוא וגם אשתו חלו בסרטן, ואת המחלה של האישה גילו בימי 7 ברכות של נישואי אחת הבנות. ברוך השם שניהם עברו טיפולים קשים, שניהם הבריאו, שניהם בריאים ומתפקדים היטב, שהקדוש ברוך הוא יתמיד את בריאותם ויאריכו ימים ושנים בטוב ובנעימים. אבל המצב הכלכלי מאיים על הבריאות, על השלווה, על כל הבית, ולכן מצווה עצומה לעזור. ואני מאחל ומברך לכל מי שיטול חלק במצווה הגדולה הזו, שהקדוש ברוך הוא ימלא כל משאלותיו לטובה וידע רק בריאות ושפע ונחת ואושר כל הימים. תודה רבה.